בבקשה. טוב, שיר יקירים, כל טוב, כל הנושאים, שנה טובה, הבאנו לכאן איזשהו שי, לחג, ברכות שכולם רשמו. לא, הרגת אותי עכשיו. לא, אני לא זקוק. אני לא צריך. זה מתנה מכולם, מאיר. כולם אוהבים אותך. זה מתנה מכולם. אני לא צריך. אני לא צריך. מאיר, זה מתנה מכולם, זה שתהיה שנה טובה. זה רק כי אנחנו אוהבים אותך באמת, עושה לנו רק טוב כל יום. ותדע, זה מרוב האוטובוס, למרות שלא כולם צריכים ללכת עזריאלי. אתם מרגשים אותי בצורה כזאת. כל המתנה שלי שאתם מרוצים, אני לא צריך שום מתנה. שיהיה לכם שנה טובה ומתוקה, אתם אנשים נפלאים, שיהיה לכם חיים נפלאים, אתם אנשים מקסימים, שיהיה לכם חיים מקסימים. אם היו אנשים כמוכם, אהבת חינם היה על עמנו ולא היה שום בעיה. שיהיה לכם שנה טובה. גם לך, גם לך. גם מחר בטח שנה טובה.